להרגיש לבד. אנשים קצרים במשפחה גדולה, ילדים קטנים מאוד, אחת זקנה. הם לא מכאן, מארץ רחוקה, אולי מטוס גדול ייקח אותם בחזרה. שובר את היד, לא עד סוף השבועיים, תמידים יכול להיות נחמד. חיילים יפים שלא עוברים דירה למקום קריר יותר בתוך האדמה. הוא לא מכאן, מארץ רחוקה, אולי מטוס גדול ייקח אותו בחזרה. אם אנחנו שניים וטוב לנו בינתיים, תדבר לאט, אני מקשיב. לא קרה אמצע לילה עולה מטוס שיקח אותך מחלקה ראשונה לגרמניה. ישן ואוכל בסרט בווידאו שעה שעתיים ואת חוזרת הביתה. ואיזה יופי של יום יש מעבר לקשת, ממה בדיוק את כל כך מדושת. You want so much. I love a boy named Danny, but Danny doesn't love me back. He says he's insecure about what he feels and what he wants. My attention, I kissed the girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed the girl just to try it. Hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong, it felt so right. Don't mean I'm in love tonight.